אני רוצה להסביר לכם קצת על עגלת אויסטר. עגלת אויסטר 2, עגלה מאוד פרקטית, מאוד מפנקת, מאוד מפוארת, מגיעה עם ידית מתכווננת מגובה מאוד נמוך, לצורך העניין אח קטן, אוקיי? לגובה מאוד גבוה, להורה גבוה, כמובן שגם יש אמצע. העגלה מצוידת בבולמי זעזועים, גם אחוריים, גם קדמיים, מאוד מורגשים. הפירוק שלה מאוד קל, מאוד פשוט, שני לחיצות על הכפתורים מהצד, שלפנו את האמבטיה, האמבטיה כמעט בלי משקל. הקיפול, לחיצה על הכפתור העליון, משיכה של שני הקליפסים הצדדיים, וקיפלנו את העגלה. העגלה מאוד קלה, 6.75 של השלדה, כמעט בלי משקל, נכנסת לכל אוטו. הפתיחה היא מאוד פשוטה, לחיצה אחת מפה, ופתחנו את העגלה. האמבטיה, כמובן, מתחברת בקלות, והעגלה מורכבת. לחבר את הטיולון זה מאוד קל, מאוד פשוט. שני לחיצות על הכפתורים בצד, הוצאנו את האמבטיה, נפרק את שני המטעמים, ונרכיב את הטיולון. הטיולון הוא מאוד מפואר, הטיולון מגיע עם שכיבה מלאה, כיווני רגליים, מגיע גם לכיוון האימא, כמובן שגם לכיוון הרחוב. העגלה מתקפלת עם הטיולון, משיכה אחת על הקליפס האחורי, להוריד ידית למטה, לחיצה על הקליפס, וקיפלנו את העגלה. הפתיחה, להרים את הידית עד למעלה, נעצב את הטיולון, והעגלה מוכנה לנסיעה. העגלה מגיעה בשלל צבעים. תמיד אפשר להחליף את הצבע של האמבטיה, של הטיולון. אם נכון לרגע יש לנו בן, ניקח צבע כחול, לא נפחד. כשיהיה בת, נחליף לצבע ורוד, המחיר הוא מאוד מאוד זול. העגלה מגיעה עם כל החלקים, שזה אומר אמבטיה, טיולון, סלקל, מגיעה עם מטעמים, מטעמי גובה, מטעמי סלקל, כיסוי רגליים, כיסוי גשם, קילה ליתושים, מגיעה עם כל החלקים, היא מאובזרת באופן מלא בהחלט. החיבור של הסלקל מתבצע על ידי שני מטעמים, אחד ימין, אחד שמאל, לוקחים את הסלקל ומוקלק, הוא חלק מהעגלה. לנתק את הסלקל זה מאוד קל, שני לחיצות על הכפתור, הוא יצא החוצה.